המורה זה לבגרות? אני רוצה חבר. אומייגאד, בואי נראה את המחזמר! איפה המלח שלנו? 10:30, הקרנת סרטי אנוש בעולם הרב תכליתי. אני עוברת להרצל. את יכולה לקנות לי שוקולד? סורי, אני חוסכת לרישיון. אני שונאת את המד"שים שלי. אני כל כך אוהבת את הקרוונים. אחרי 10:30 התוועדות עם כתבי נתן גושן בחדר של הרב משה. איפה השלט של המזגן? המורה, איך קוראים לאבא של בנות צלופחד? אני בחיים לא אראה את המחזמר. אני עוברת לנווה שמואל. סורי, אני חוסכת לחתונה. למישהו יש רעיון לפעולה? למישהו יש נעלי ספורט? 12:30 מסיבה אצל מוריה, אומן אורח, לירליר ולהקצר. המורה צריך לסכם? אין לי כוח לפעולה. אין לי כוח לפעולה. כמה הולך חלקת קבר? תראו, זה נגסי ראש. שונאת את הקרוונים! אני פורשת. למישהו יש מתן לאייפון? אין לי קומונרי. אמרה, אם אני לא אלך לחדר הנשיות זה הוריד לי במגן? מה זה חדר נשים? לירן, מי שמתחתנת מקבלת פטור מבגרויות.